ואני, בוא נגיע תכלס, הבאתי אותך לרקוד. מצחיק, הלאה. לקחת אותי לעולם שלך, עכשיו אני לוקחת אותך לעולם שלי. אוהב אותך המון, זה לא יקרה. נחלטתי למקום קלות, ולקחת אותו למקום שאני טובה בו. אנחנו מתקרבות, ואתה רואה פה מישהי מוכרת. שני, אדם. לילי לוקחת אותי לשיעור היפ-הופ. אני רובוט היפ-הופ. אתה קצת מבין מה הולך לקרות פה היום? כן, ואני מאוד בלחץ. זה שיש לי קוצר נשימה עכשיו, זה כאילו טבעי, זה בסדר? לא, כי זה מהתרגשות. שני עזור. יאללה, אנחנו מתחילים. בואו נתחמם טיפונת. אני בחרדת ביצוע קשה מאוד. וסיבובים. נדב, תנשום. איזה צד? נסובב, לאיזה צד שנוח לך. אני הרבה יותר טוב, מעולה. יפה. אי אפשר להתכחש. נדב הוא קצת חדל. קצת רובוטי. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. תרקוד, תשחרר את זה, אוקיי? בוא ננסה את זה עכשיו. 1, 2. יש לי שליטה על הגוף שלי, אני יכול להגיד לו מה לעשות. אבל בין זה לבין להיות מגניב, לא. אין לי את ה... אני לא מגניב. כל הכבוד לך. אלופת, אלופת.